היה סיפור שעל ידי הסיפור הזה הוא מה שהוא אמר גם זה לדויבו. מנחום יש גם זה. בטח, הכל גם זה לדויבו, מגזל, גזל, גם זה לדויבו. ראשי טייבס גזל. ראשי טייבס גזל, גם זה לדויבו. מה עשו מנחום יש גם? זה נחודה, בואי לשגור ישראל דורונה בקיסר. הם רצו לשלוח מתנה לקיסר. או מומן יזל, יזל נחום יש גם זה. למה? אתם מלובד בניסימו. הוא אומר, הכל זה אצלו לטובה. מי יודע מה יהיה שם? אתה תלך, הכל יהיה טוב. לך. ואתה שדעה לו את הרגליים כנראה. כן, יפה, יפה. כן, כן, בטח, בטח. אז זה כנראה שאולי בסוף ימיו, אולי כבר, כן, מי יודע. אבל כך היה. שוטרו ביודי מולי סיצה דאבון עם טויבוס ומרגוליוס. נתנו לו קופסה עם אבנים טובות, לך תיתן למלך ותדבר איתו. מוזל בוס, בוס אולן, אולן. והוא דירה בלילה. הוא נכנס לאיזה מקום. איזה מלון כזה. מלון. באיזה דירה בלילה. קומו אנו דיורו, איפה שהיה גר. ושקלינו לספטה, הוציאו את כל האבנים טובות. ומליאו אברה, שמו בזה אפר. גנבו לו. למוחו כי חזינו, אומר גם זו לטויבו. הוא קלט כבר בבוקר שגנבו. הוא פתח, הוא ראה זה מדי כבד, אפר באבנים, זה לא כמו אבון עם טויבס מרגוליוס. הוא לא היה תמים. לא היה תמים, ידע בדיוק שיש לו כאן אפר. הוא לא יודע, גם זה לטויבו, הגייט וייטר צוד המלך מהקופסה הזאת. עם האפר בתוכו. עם האפר בתוכו, גם זו לטויבו. לא ידע, לא. הנה, למוחו כי חזינו, הוא אמר, גם זו לטויבו. מה? עוד תשתהי. זה עוד לפני שהגיע למלך. כן, לפני שהגיע למלך. זה יכול להיות, שהוא חזה זה אחרי זה. כמו אתה עושה עכשיו, כתוב למור גדול, עכשיו, אחרי זה, שדינו, שרינו לסיפטה, פתחו את הקופסה. העבדים של המלך. בטח, חזינו דמון לעזרה, בו ימל, כאילו מקטלינו לכולו. אמרו לו, עבדי המלך, היהודים האלה באים לעשות צחוק ממך. או מקום, חייכו ביהודים, עושים צחוק ממך. שולחים לך אפר. גם זו לטויבו, גם זו לטויבו. אתה רואה? אתה רואה? אני לא יודע, מה שהשם עושה זה לטוי, גם זה לטוי, בסדר? עושה ליאור, אידמלי כאחד מנהי, וליאור הגיע למלך. ליאור הנובי. ליאור הנובי. התחפש לאחד מיועצי המלך. מה זה אידמלי כאחד מנהי? הוא כנראה כמו אחד היועצים. כן, כן. זאת אומרת, תמיד ליאור הנובי בא עם זקן, ופה הוא בא בלי כיפה. כן. הוא בא כמו הגוי. הוא בא איזה גוי, אה? אליהו הנובי מתחפש לגוי. תמיד בליל הסדר תמיד רואים אותו עם זקן לבן. נכון, נכון. ופתאום רואים אותו כמעט. אתם רואים אותו עם זקן לבן. מי לא? אתה לא רואה אותו עם זקן לבן. האמת שאני, אנחנו תמיד, האמת שאני תמיד הייתי ילד, אז היו, מישהו היה דואג ככה, להזיז קצת את השולחן, והיה אומר לי, אתה רואה שקצת זה זז קצת, הוא שותה עכשיו. לא צריכים לזוז, רואים אותו, הוא בא עם זקן לבן. כולם יודעים? הרבי רשמן, לכם יש זכויות. הרבי רשמן, לכם יש זכויות, אתם רואים אותו. אני לא זכיתי לראות אותו. אני עוד לא זכיתי לראות אותו. אני לא יודע, כולם יודעים. רואים את זה זקן לבן, מי לא יודע? פתאום מתחפש לגוי. צריכים להיות גוי, מתחפש לגוי. כן. אומר לי, דילמה או אסרה, מאסרה דאברום ובואינו, אולי זה אפר כאלו טובים, שמה? דחייו ושוד האפר, אם זורקים את האפר, אבי סייפר גילי, אבי גיר. הוא נהפך לחרבות. נהפך לגירים, לחיצים, לחיצים. דחסים איתן כאופו חרבוי, כקש נידוף קשקי. בסדר? אולי זה קייצים. זה נשק בלתי קונבנציונלי, נשק יום הדין. שזה משהו מיוחד. מיוחד, שזה עובד. מסתורי, נשק מסתורי. הנשק כמו האבנים של דוד גם הרגו את גוליאס. בטח, כך כתוב בתנך, אבנים. אז אמרו לי, יכול להיות שהם הביאו לך איזה פצצת אטום מיוחדת. אל תשאר, אל תשאר. פצצות מצרה, מצרה. פצצות מיוחדות, טכנו... אני יודע, דוד גם זה רק אבנים והרג את גוליאס, כך אני יודע. בתנך כתוב, זה רק אבנים והרג את גוליאס. הטכנולוגיה המתקדמת ביותר. אבנים פשוטים הורגים אנשים, גמרנו. חיצים. תראה עוד מה שהיה. אבי חודה מדינתה דלוי מוצו למרבה, שהיה כזה מדינה שלא יכולים לכבוש אותה, איראן, לא יכולים לכבוש אותה. בודקו מינוי, לקחו את האבנים וכבשו. וואי וואי וואי, כן? לקחו את האבנים וכבשו את העיר הזאת. עם האבנים. 20 שנה כבר מתקוטטים עם ויטנאם ולא כובשים אותם, לקחו קצת אבנים, זרקו על כל הויטנאמים, מתו כולם. מה אתה אומר לזה? טוב, היינו לביגנוזה. ומולו לסיפטי יבון עם טויבס ומרגוליוס, ושדרו בעיקרי רבי. עשו לו כבוד, עשו לו ככה ליווי. לא יהיה עושה, לא אישה שרב מלך ליוו אותו עד הבית, ממש מצוין. כעוסו, תראה זה צדיק שלי, כעוסו,
בייסבול באודי יורה, אנחנו שואלים עוד פעם הבית הזה. הוא לא לומד, לא לומד מהלוך. הוא רצה ללמוד להם שאני לא אשאל אתכם איפה לשון, אני אשאל גם... באותו בית. הולך למקום שכנבו... פה יש לו גם כן אבנים והגליות. יש לו כן. לא מפחד, כן. לא מפחד, אני לא מבין את הנחום הזה. הולך לגנבים האלה. גם זו לדוי והולכים לגנבים. זה רמת... אתה אומר לי כשם שמבורך. זה לא יודע. זה רמת אמונה כזאת. לא שייך, לזה היה נוחם יש גם... אומרו לי, מה היה איסיס באדוך? מה הבאת עליהם? דאב דלוך יקרי כולי היי. מה הם עשו? הם כבר פחדו כאן. הוא כבר, המלך כבר, מה עשו לה? הוא אומר לו, אתה לא יודע, מה היית שרק למוך? אמרתי לו, זה מה ששמתם לי, ואתה לו, אני לא יודע מה שמתם לי. אפר, אה? אני לא יודע מה, מה... זה חומר מאוד מיוחד. כן, אני לא יודע, תבינו לי שאני לא יודע, מה שמתם לי? המלך התלהב מזה. אז מה הם עשו? תראה מה הם עשו, ססו לדירה, סתרו את כל הדירה. והם סתרו את הדירה, הם עפרו והביאו טרקטור, הפילו את כל הדירה, יש לנו עכשיו הרבה, מוכרים את זה ביוקר. המלך רוצה את החומר הזה, זה חומר מיוחד. והמתינו לבי מלכה, שלחו את זה למלך. יש לנו עוד חומר. היי אפנה, די, זה אוכל, מדידנו, זה שלנו. אל תחשוב, זה... תדע, בודקו, רצה לזרוק לא רק על איש, רצה לזרוק על ציפור וזה לא, ולא השכחו. הוא רצה לנסות, לראות אם זה טוב, זה רק על ציפור. וקטלינו לנו די רואה, וקטלו אותה. אתה מבין למה? טוב, גנב לתליה. גם זו זכה, גם זו לטויבו. מכאן צריכים להתלמד, גם זו לטויבו.